לכולם. מאוד מרגש להיות פה לאורך הבוקר עם הפנים המהירות של החברים, לשמוע גם את כל השפע, את כל העשייה הזאת מקצוות שונות. מה שאני אנסה לעשות בדברים הבאים, אני מודה שכשאמי אמר לי שהכותרת שלי תהיה הרוח לתת, אז הסכמתי מיד. אבל בכל זאת זו כותרת מאוד מאתגרת, מאוד לא שגרתית, הרוח לתת, לא הכוח לתת, הרוח לתת. אני קצת אחשוב סביב הרעיון הזה של הנתינה, אני אחשוב מתוך שלושה מישורי מחשבה, מישור המחשבה של באמת ההסתכלות, מהי נתינה, מה היעדים שלה, אבל זה לא ממש תהיה הרצאה על פילנטרופיה, זאת תהיה הרצאה ברמה של הממד היותר מטאפיזי, פילוסופי, ומול הרשת הקבלית, איך בעצם המיסטיקה היהודית מתמודדת, כמובן שזה רק יהיו נגיעות קצרות, איך המיסטיקה היהודית מתמודדת עם הרעיון של הנתינה. אז קודם כל אני רוצה לדבר על הרוח לתת ולא הכוח לתת. זה ישר זורק אותי לפסוק המפורסם מחזון זכריה, לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר השם צבאות. אותו חזון של זכריה שרואים את המנורה שעומדת ושני עצי זית מעלה ועצי הזית כבר מורידים את הזיתים לתוך הצנטרות ושם כבר הזיתים הופכים לשמן והשמן נשפך מעצמו למנורה והמנורה דולקת מעצמה. כל הדבר הזה חזון שמרים אותה לזכריה בתקופה מאוד שבורה, מאוד טראומטית של השבים לציון לבנות את הבית השני מתוך תערובת רגשות מבז ליום הקצנות, הבוז למתלוננים, מנסים לעודד אותם שיש את האפשרות לעשות. זאת אומרת, הרוח היא הרבה יותר חזקה מהכוח במובן הזה, והיא בעצם הדינמיקה של הקיום. הרוח היא בעצם אותה רוח שפותחת את ספר בראשית, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. הרוח היא בעצם הכוח הבורא. רוח אלוהים מרחפת, שבעצם במושגים של קבלת הארי, דובר על זה שבעצם מרחפת זה האותיות של רפח ומת, רפח ניצוצים, הקבלה מקדדת באופן פרדיגמטי את מספר הניצוצות השבורים הנפולים בעולם מהאור האינסופי למספר הזה של רפח של 288, אבל אני עדיף לקרוא לזה פרח, כי פרח זה אותו דבר. אז בעצם רוח אלוהים מרחפת, הרוח מרחפת על הפרח המת, הפרח המת, ובעצם היא יכולה בעצם להוביל אותו לצמיחה חדשה. רק להזכיר שהאדמור מפייסצ'נה בגטו ורשה, הוא רואה באיזה חלום מבהיל פרח שחור שהולך וגודל וגודל, וזה בעצם למעשה איזושהי ראיית קץ של היהדות בתקופת השואה. הניצוצות, אם ככה, ואני כמובן לא אכנס עכשיו לנושא המפורט של הקבלה הלוריאנית, הם בעצם השברים של האלוהות, השברים שפזורים בעולם. אנחנו בעצם כולנו כבני אדם כלים סדוקים, כלים שבורים, והאור, השפע זקוק לכלים. אבל כמו שאפשר לומר, יש סדוקים ויש סדוקים יותר. כלומר, יש שבורים ויש שבורים יותר. ואולי מבחינה זאת לא מפליא אותנו שאדם שידע שבר יכול לזהות את השבר בזולת ולהגדיר. זאת אומרת, הגדרה הראשונה עכשיו כשאני קופצת לפילנטרופיה זה לתת כלים. להאמין שאתה בעצם צינור שנותן כלים, ואז לאפשר לאור להגיע. זה גם מונע אותנו מתפיסה פטרונית, בעלתנית, קולוניאליסטית, כי זה אומר, אני הייתי זה שנתן לך כלים, אבל עכשיו אתה רוצה להיות עודי, אפריקאי, אתה עכשיו תלך למקומות שלך. אז זה דבר ראשון. אם ככה, הארי, כאילו בדור שבתר גירוש ספרד, פורס רשת של תפיסת ערבות הדדית, שייכות, אחווה, היא כמובן נטועה לעומק יותר בספר הזוהר, אבל אני לא יכולה להאריך על זה, על כך. וזה איזשהו כיוון ראשוני, ומה שאני אתן כאן זה ניצוצות. הניצוץ השני מדבר על הרוח מופיעה, כשאלוהים למעשה נופח רוח, נשמת חיים באדם. האדם למעשה הוא סוג של גולם, הוא מוטל כגולם, כפי שמתאר אותו מדרש תהילים, והוא צופה בספר היקום, בספר הקיום, הוא רואה את כל תולדותיו. אם עכשיו אנחנו נעביר את זה במישור האקזיסטנציאלי, הפרדיגמטי, אפשר לומר שכל אדם הוא סוג של גולם, שמוטלת עליו השליחות האקזיסטנציאלית להפוך את עצמו לזה שנברא בצלם אלוהים. אבל זה לא על ידי רק הרוח אלוהים שבי, אלא היכולת שלי לזהות את רוח האלוהים שבאחר. ואז עוד הגדרה לפילנטרופיה, זה היכולת להעביר אדם שנמצא במצב של גולם,
לא מעובד, לא ראשוני, וגם אולי חסר כלים, למצב של צלם. צלם אדם, צלם אלוהים. לכן לא בכדי בעצם למעשה חז"ל דורשים את הנפש אשר עשו בחרן, הם אומרים שזה בעצם הילדים, לא הילדים הביולוגיים של שרה ואברהם, וזה מאוד עמוק. לא צריך להתייחס רק דווקא למדרש שהם גיירו אנשים להיות יהודים, ואולי לא צריך אפילו להתייחס לרעיון שלא בכדי אברהם הוא הגיבור של ספר יצירה, כי כנראה הוא בעצם יודע לעשות גלמים, אבל אולי אפשר בצורה יותר עמוקה, הנפש אשר עשו בחרן זה היכולת בעצם להתייחס לעולם בצורה משפחתית. כי הרי מה זה, מאיר מקודם דיבר על העניין של מוסדות המדינה, אבל להתייחס לעולם בצורה מוסדית לא מביא לשפע, לא מביא לאור, הרבה פעמים מוביל לשבר. ההתייחסות הזאת הקהילתית, האמונתית, היא מובילה אל הנפש אשר עשו בחרן. הקבלה מבחינה בין הקבלה שהארי עוד יותר ממשיג אותה, על סמך כיוונים שקיימים כבר בזוהר ובתיקוני זוהר, לארבע העולמות של אצילות, בריאה, יצירה ועשייה, מה שבדרך כלל בספרי קבלה אנחנו נתקלים במילה אביע, אביע מלשון אביע עומר, אז בעצם למעשה יש לנו ברמה התחתונה ביותר את העשייה, אחרי כן יש לנו את היצירה ואת הבריאה ואת היצירה, והממד הגבוה ביותר הוא האצילות. כל עולם ועולם מקבל ונותן מהעולם, כל העולמות נמצאים במגע של קבלה ונתינה. עולם האצילות מצוי במצב שהוא נותן. ואנחנו כאן נכנסים לשאלה להגדרה מהי אצילות. מהי אצילות? עכשיו, אצילות במושגים הטכניים שהקבלה והמיסטיקה היהודית זקוקה להם היא האימננציה, היא בעצם העובדה שהאור שזורם לעולם הוא האור האלוהי, והוא בעצם מציב את האדם ברצף לשרשרת האלוהית. האור שראשיתו באלוהות הוא בעצם בשפע כמו של נהר שזורם, הוא בסופו של דבר האור שבמציאות. וזה הרעיון של האמננציה. האלוהים כביכול, לפי פירוש הרמב"ן, ישנם פירושים שונים, מציע אצילות מלשון אצלי, מה שנשאר אצלי. כלומר, כמו שנר מדליק מנר. האור המקורי לא מדלדל מזה שהוא מדליק אורות אחרים, אוקיי? אז זה גם דוגמה לרעיון של קרן השפע. להאיר, להדליק הלאה ולהישאר עם העוצמה והאור של המקור. אבל בעצם למעשה, אני תכף אגע בזה, במיסטיקה היהודית ובפילוסופיה, יש הרבה שאלות על הקשר בין אצילות ועשייה. והקשר הזה בין אצילות ועשייה הוא מאוד יכול לרתק אותנו מבחינת פרדיגמה לנדיבות ולנתינה, אני תכף אגע בזה עוד פעם. אני משאירה את זה רגע בצד, אני רק מזכירה עוד פעם, אצילות זה השפע שבו אין חציצה ואין הבחנה בין נתינה וקבלה. וכדי להעביר את זה מספיק לי לזכר בתמונה של אמא שלי, שכאשר היא הייתה נותנת, הפנים שלה היו מוארות מכוח הנתינה, כאילו באותו רגע היא אכלה. כל מי שראה אימא מסתכלת על ילד כשהילד נהנה או אוכל, מכיר את הרגש הזה. היא באותו רגע נראית כאילו הילד נתן לה. הוא נתן לה והעצים אותה בשמחה הזאת שהיא נתנה לו. וזה כבר הרמה של האצילות. זה מעביר אותי כרגע לממד הנוסף בהרצאה שלי, שאותו אני דווקא רוצה לבסס על ספרות המקרא, והוא הממד של הנתינה שיש בה חמלה. והוא בעצם קו שצומח גם מספרות החוכמה המקראית, אבל לא רק. העברית היא שפה שמלמדת אותנו המון ידע, ובעצם העברית מלמדת אותנו דרך שתי מילים שהן מילים מאוד אימהיות, המילה רחמים והמילה חמלה. אי אפשר בכלל לתת אם אין רחמים וחמלה, אבל מה ההבדל המדויק בין המילים האלה? רחמים, זה כולם מדברים ויודעים, וזה דובר לא מעט גם על יד בפמיניזם, שרחמים זה בא מהמילה רחם. רחמים זה היכולת בעצם להכיל. ואילו בעצם חמלה, יש הסכמה אצל כמה הוגי דעות שחמלה היא מדרגה יותר גבוהה, ואני גם סבורה ככה, ואני אנסה רגע להסביר למה החמלה היא מדרגה יותר גבוהה באימהות. כי כל אישה יכולה להיות בהיריון ולשאת בקרבה את העובר ברחם בצורה עצמונית, גם אם היא לא רוצה את ההיריון. אבל להוליד את הילד ולגדל אותו, לחמול אותו, כמו בערבית, שחמלה זה להרים, לשאת אותו, כמו שמשה מתלונן בפני אלוהים ואומר לי, אנוכי הריתי את העם הזה, עם אנוכי ילידתי הוא, כי תאמר אליי שאו בחקך כאשר יישא האומן את העולל. כלומר, בעצם ההגדרה שלי הוא זה
מה זה אומן? זה בדיוק חינוך. זה בדיוק חינוך. לחנוך, חנוך את הנער על פי דרכו, ואמונה בעברית, שזה גם to believe, שזה גם faith, אבל זה גם בעצם בא מהמילה אם, אמא. אמא, מזה באה המילה אמונה. היכולת להגיד אמן, היכולת להאמין, אבל גם היכולת לאמן, to practice, היכולת בעצם ללמד את, גם את הבן אדם השני, ומכאן זה מעביר אותנו בכלל לשאלה של אימון ופרקטיקות, בין אם זה בבודהיזם ובין אם זה אצלנו בפרקטיקות ובריטואלים, ובין אם העובדה שנתינה היא סוג של פרקטיקה. צריך גם לדעת איך לתת. זאת אומרת שבעצם היכולת לשאת היא יכולת גבוהה יותר, משלימה, של היכולת לרחם. לרחם ולחמול זה שתי פעולות משלימות. לגדל זה דבר הרבה יותר קשה. ואנחנו יודעים שגם בחיי משפחה ובחיים בין יחסים בין מורה ותלמיד, אפשר ללמד ואפשר לגדל ילד. אבל לאפשר לו ללכת מעבר לאופק של עצמך, לא כל אחד מסוגל, כי לפעמים ההורים או המורים רוצים לשלוט על האופק של התלמיד, או לשלוט על האופק של הילד. וזה דבר שהוא בעצם מעצור. לכן מצד אחד אנחנו רוצים, למשל בחסידות, לקחת את הדוגמאות שבאים מחיי התלמיד ומחיי הילדים, ומצד שני אנחנו רוצים גם לדעת איפה צריך ללכת עם זה, עם נשימה גדולה, לא ממקום קולוניאליסטי. רבי משה קורדוברו, באמת אחד מהצאצאים של דור הגירוש, וכפי שכתבתי בספרי הליכה מעבר לטראומה שהתפרסם בשנת 2011, הצגתי בעצם את כל הדור הזה של המגורשים על רקע המסע הבין-דורי, השוויתי את גירוש יהודי ספרד לתהליכים שקרו בשואה, דיברתי על המהלך של דור ראשון, דור שני ודור שלישי, שקורה בגירוש ספרד, שקורה, משפיע מאוד חזק על מה שקורה בצפת, שמאוד רלוונטי לתהליכים שעברו בשואה, ורלוונטי לתהליכים של קור ההיתוך במזרחיות בישראל. זאת אומרת, היהדות לא פעם נתקלה בתהליכים האלה של לעבור טראומה, ואחר כך לקום מהאפר וליצור בתוך תהליך בין-דורי. ורבי משה קורדוברו, בתוך ספרו ספר גירושין, כפי שכתבתי, יש לו למעשה מודעות מאוד חזקה לרגע הזה. כאשר מחמוד דרוויש כותב בספרו על אנדלוסיה ומתאר את הרגע הזה שהכובשים נכנסו והצלחות עם האורז עדיין חמות, אנחנו בעצם יודעים את הרגע הזה שבו אתה מרגיש את האכזריות של האסון. ממנו אתה לומד את החמלה. ולכן רבי משה קורדוברו, ואני מסכמת את הדברים, מגדיר את זה שהאדם החכם צריכים להיות לו שני פנים. הפן הראשון מסתכל כלפי מעלה, הוא מקבל את האור, זוהי האצילות, היא ניזונה רק מהאור, והפן השני מתבונן למטה בחמלה על כל היצורים, לחשוב מה צריך לתת למי ואיך. וזהו למעשה תיקון הכלים. ובניסוח חב"ד יותר, וכך גם אני אכבד את הרב הדין שטיינזלץ, אני בעצם החוכמה והחמלה מתוארות, ואחר כך גם בספר התניא, כשתי כנפיים. ציפור לא יכולה להמרים כנף אחת, היא צריכה שתי כנפיים, ולכן צריך את התבונה וגם את העשייה במציאות. יופי.